לדבר, להפוך את השורש ואז הוא התחיל לדבר. רגע, לקחת את הצורה של הלא מדבר, ולהפוך אותה ל... שני אותו. רגע, שנייה, מה? לקחת את הצורה של בואו לדבר, ומה? יש שתי צורות. כן. יש X מדבר ויש X לא מדבר. עכשיו, לקחת את הצורה שאתה לא רוצה אותה, שזה X לא מדבר, לשאול למה הוא לא מדבר, מה השורש שלו, לבדוק האם זה מחויב ואפשרי, אם זה מחויב שהוא לא מדבר, אז אין פתרון, אם זה אפשרי, תהפוך את השורש, ואז הוא יתחיל לדבר. אבל... לפני אבל, קודם כל נתקדם. מה הבנת? אתה הבנת? הבנתי בסכמטי. הסכמטי קודם, מה הבנת בסכמטי? בסכמטי, אם מישהו לא רוצה לדבר איתה, אני צריך לדעת את הסיבה. אז לבדוק אם הסיבה מחויבת או אפשרית. אם נגיד הוא לא דובר עברית, לא דובר עברית, צריך ללמד אותו עברית, אם הוא אילם, אילם, אבל אם הוא לא אילם, הוא דובר עברית, והוא לא רוצה לדבר איתך. אוקיי, עכשיו, מה האמת? למה אותו אחד לא רוצה לדבר איתך? קודם כל, זה לא שהוא לא רוצה לדבר איתך, יש לו מחויב. זה מתי שאני לא רוצה ממוריין. גם לי שוהר מסוים, וזה מאוד יקר, אז בבקשה שקט. הוא כועס עליי, הוא רוצה לדבר איתי כי אני חופר לו. לא כי אתה חופר לו? זה לא אמת. תתרכז טוב. לא, תתרכז. אה, יפה. אה, מה שהוא אומר. את חוזרת אחרי או חוזרת אחרי? זה איך ראשו. לא, אז בבקשה. אני צריך שקט. סליחה. גם סליחה זה עושה רעש, אבל סליחה זה הצליל האחרון. אוקיי, תסתכל. תראה, יש כועס עליי, זה עובדה. אני חופר לו, זה לא עובדה. זה פירוש שהוא אומר שהוא חווה את מה שאתה מדבר. גם השני, הוא אומר שהוא חווה את זה. טוב, בוא נתקדם קדימה, תקשיב. הבן אדם לא רוצה לדבר איתך בפשיטות מסיבה אחת. כי לדבר איתך עושה לא רע. זה השורה התחתונה. אוקיי? בסוף, למה שאני הולך לסבב את זה? הוא לא רוצה לדבר איתך כי זה עושה לא רע. נלך יותר בזה, בן אדם לא רוצה משהו כי המשהו הזה עושה לא רע. זה כל הסיפור. בן אדם לא רוצה משהו כי המשהו עושה לו רע, בן אדם לא רוצה לעשות משהו כי המשהו עושה לו רע. לא רוצה לדבר איתך כי זה עושה לו רע. זה השורה התחתונה. זאת אומרת, כדי לגרום למישהו לדבר איתך, אתה צריך לגרום לו לחשוב שלדבר איתך יעשה לו יותר טוב מרע. איך אתה יודע? זה כל כך פשוט. איך אתה גורם לאותו אחד לחשוב שלדבר איתך יעשה לו יותר טוב מרע, או שאתה מאיים עליו ביותר רע אם הוא לא ידבר איתך, אז הוא קולפה, אז הוא לא ירצה לא לדבר איתך, המרוב רע, אז הוא ידבר איתך כדי שיהיה לו פחות רע. או שאתה נותן לו הרבה טוב, תמורת זה שהוא מדבר איתך. לא שאתה מרביץ לו המקל והגזר, או שאתה מקל או גזר. תחליט, אתה מבין את הכוונה? עכשיו, באופן עקרוני, הבן אדם לא רוצה לדבר איתך כי הוא כועס עליך, כי זה גם בקטע של נקמנות דרך אגב. זאת אומרת, זה שהוא לא רוצה לדבר איתך זה לא רק בגלל שזה עושה לו רע, זה גם בגלל שזה עושה לו טוב לא לדבר איתך, מההיבט שהוא כאילו נוקם בך, מההיבט שהוא נוקם בך, הוא כאילו שמח לראות אותך סובל, אתה כאילו צריך משהו, אתה הצבנת אותו, אז הוא כאילו בחזרה, תמיד בדווקא, משהו כזה. עכשיו, אחת האפשרויות לדוגמה, אתה יכול לעשות כזה דבר, אם מישהו לא רוצה לדבר איתך, אל תדבר איתו, אבל כשהוא יצטרך אותך, אז תגיד לו, אתה רוצה שנדבר, עכשיו צריך לדבר איתך כמה לקודם. זה גם אפשרות, זאת גם אפשרות אחרת. תראה, בעיקרון, הבן אדם זה לא שהוא לא מוכן לדבר איתך בכלל. הוא מוכן לדבר, אבל הוא עצבני. מה שאתה צריך לעשות, זה שאני נותן לך עכשיו עוד שיטה. לבוא לבן אדם השני, להגיד לו תקשיב. אני יודע שאתה לא רוצה לדבר איתי, כי אתה כועס עליי. אני אשמח שתגיד לי את כל מה שאתה חושב עליי. אוקיי, עכשיו בעצם אתה אומר לו בוא תדבר איתי על מה שאתה רוצה. אתה מבין? כאילו, זאת אומרת, יש לא רוצה לדבר ויש לא רוצה לדבר איתך על מה שאתה רוצה. אז אתה אומר לו, בוא נדבר על מה שאתה רוצה. כאילו, בוא ניקח מה אתה רוצה לדבר, בוא נדבר על זה. זאת אומרת, כל פעם שאותו בן אדם שואל אותך שאלה, פשוט תפתח איתו תפתח את השיחה. כאילו, תביא אותו לחוויה של דיבור. באופן כללי המסר הוא ש... אם אתה רוצה לגרום למישהו לדבר איתך, אתה צריך שהחוויה שלו תהיה יותר טובה מהדיבור איתך. זאת אומרת, אתה אדם יכול לבנות אמון מסביב, לעשות פעולות שיגרמו לבן אדם לאהוב אותך יותר ואז לרצות לדבר איתך. זה דבר אחד.
ודבר שני, גם בשיחה עצמה, אתה יכול, נגיד, להתחיל לדבר על דברים שמעניינים אותו. תראה, אנחנו יודעים על הנובע. בעיקרון, הלא רוצה לדבר, זה רק ביטוי של אני כועס ולא יודע מה לעשות. זה ביטול של אני כועס ולא יודע מה לעשות. אוקיי? כועס עליך או כועס בכלל? למה, למה? אתה מבין? כן. צריך לפתור את הכעס בשורשו. צריך למצוא מה האמת, למה הוא כועס. ואז לבדוק. עכשיו, יש עכשיו דבר נוסף. יש עלות ותועלת. לפעמים העלות שלך לגרום לבן אדם השני לדבר היא גדולה מהתועלת שלך. זאת אומרת, אתה אומר, כדי לגרום לו לדבר איתי, אני צריך לעשות 1, 2, 3, וזה לא שווה לי. אומר, עדיף שהוא לא ידבר איתי, ואני לא אעשה את זה, מאשר שאני אעשה את זה והוא ידבר איתי. זאת אומרת, יכול להיות שכדי לגרום לאותו בן אדם לדבר איתך, אתה צריך לקנות לו מתנות וסיפורים ועניינים, אבל זה לא שווה לך, אתה אומר, עזוב, שלא ידבר איתי, אין לי עצבים שלו. כנבית? חוץ מזה לפעמים, גם לא לדבר זה בסדר. אתה חייב לדבר? אבל... רגע, אתה חייב לדבר? לא. אז אתה לדבר. אבל הוא צריך לשאול את עצמו למה... מה מציק לו שהוא לא מדבר? מה מציק לעצמו שהוא לא מדבר עם מהו? אז זה נדע. למה מציק לו שהשני לא מדבר איתו? כן, כן. למה הוא מעלה בכלל את הסוגיה הזאת? אז הוא מפרע לו משהו. אנחנו יודעים, אנחנו יודעים. לא אתה רואה. אם הייתי אומר לך שהקטן לא מדבר איתך, למה מציק לך? לא. בכלל? לא. תלוי מתי, תלוי מה אתה צריך, אתה צריך אותו. מדובר על משהו דומה לעניין, אתה מבין? אה, הבנת, בדיוק. זה עניין מורכב. יש בזה המון היבטים. מהיבט מסוים, אתה צריך שיהיה לך פחות אכפת שהוא לא מדבר איתך. כאילו שחרר, אתה יותר מדי תלוי בלמה הוא לא מדבר איתי. עכשיו, הוא כל כך גרם לך להרגיש רע, עד כדי כך שאמרת שאתה חופר לו. זאת אומרת, למה זה? כי אם אמרת הוא כועס עליי, זה עובדה, תראינו, הוא כועס עליי. אבל שאמרת אני חופר לו, זה כבר לקחת אחריות על עצמך, על משהו שלא בכך נכון. לא, זה הוא אמר. כן, אבל אתה לא אמרת את זה בהתחלה. בהתחלה אתה אמרת, כי הוא כועס עליי ואני חופר לו. זה מה שאמרת, אתה כאילו לקחת פירוש סובייקטיבי של מישהו אחר, וברוב רגשות אשם, ואתה רוצה להזדהות איתו, כבר אמרת אני פושע. לא, זה לא אתה פושע, זה הוא הפושע שאומר לך שאתה פושע. עכשיו תבין עוד משהו. בני אדם הם, אתה יודע, בעייתים. הם לא חכמים כמו מה שהם נראים. בסדר, אתה נמצא עם... אתה מנסה לתקשר עם בן אדם. כאילו, אתה יודע, אני מכיר אולי יותר כאן לדבר כאן. אני מכיר לפחות לא יגיד לך לדבר. הוא לא יענה לך, אבל הוא גם לא יגיד לך לדבר. יש עוד מישהו שאני מענה. כן, אבל נגיד מבחינה אישית, אם בן אדם הוא מספיק, נגיד, הוא טוב, הוא מוצלח, הוא לא מזה ליצור קשר טוב עם אחרים, מסובבים אותו, זה לא מלמד שהוא לא נמצא בדרך, הוא לא... זאת השאלה מעניינת. אתה בעצם שואל שאלה אחרת. אתה שואל... שעכשיו אתה מביא שאלה אחרת, אתה אומר, אולי זה שהוא לא מדבר איתך, מה זה אומר עליך בעצם? כי זה בעיקר מחפר. אז למה לא מהתחלה אמרת את זה? פעם באה, מהתחלה תגיד את מה שאתה רוצה. רגע, מה הוא אומר עכשיו? אנחנו חוסרים על זה, שנייה. מהתחלה תגיד את מה שאתה רוצה? זה רבדית לבעיה. אני אומר, לעניין יש רבדים. הוא בעצם שואל, מה זה אומר עליו שמישהו לא רוצה לדבר איתו? תגיד לי, מה זה אומר על הבגלה אם מישהו לא רוצה לאכול אותו? מה זה אומר על הבגלה אם מישהו לא רוצה לאכול אותו? זה אומר שהוא לא מושלם, נכון? עכשיו, מה זה אומר על אלוהים אם מישהו לא מאמין בו? מה זה אומר עליו? אני לא מבין את הקשר בין הבגלה. מה בסך הכל אתה אומר? אתה? אתה בגלה, אתה בגלה, אני מסביר לך, אין הבדל, אתה בגלה, והשני לא רוצה לאכול את הבגלה, אותו דבר. מה ההבדל בינם שלא רוצה לאכול בגלה לבינם שלא רוצה לדבר איתך, אותו דבר. זה צורה וזה צורה, זה צורה. אני לפחות לא מדבר עם בגלה, אני לא גרמתי לדבר כאף פעם. הקטע הוא שיש אנשים שלא, זה לא יקרה.
אז תשקיע את האנרגיה באלה שכן מתחברים אליך. רגע, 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 זה נושא אחר. יכול להיות שאני לא... לא, אני לא הבנתי עם ה... מההתחלה. אתה שאלת, מה זה בעצם אומר עליך... שמישהו לא רוצה לדבר איתך. זה מה שאתה שואל, נכון? כן. יפה, תסביר את השאלה הזאת. מי שלא יודע להתקשר, לחבר עם הסובבים אותו, זה לא מלמד על אופיו השלילי? האם זה... אוקיי, זה מלמד על אופיו השלילי. נכון? לא, בוא נדייק. זה מלמד על אופיו השלילי באופן יחסי לזה שצופה בו. אם מישהו לא רוצה לאכול בגלל, זה לא מלמד על זה שהבגלל מגעיל? מה אתה חושב? לא. למה לא? אתה רוצה את האמת? האמת היא שאם הבגלל הזה היה מספיק טוב, אז כולם היו רוצים לאכול אותו. זאת האמת. האמת היא ששום, אני אסביר לך מאוד פשוט. יש שני רבדים, יש רובד פנימי, יש רובד חיצוני. ברובד הפנימי אתה מושלם, הכל מושלם, כולם מושלמים, אוקיי? ברובד החיצוני, שום דבר לא מושלם, תמיד יהיה מישהו שלא יאהב אותך. ואין לזה פתרון, לא משנה מה תעשה. זהו. אין אפשרות שכולם יאהבו אותך, אין אופציה כזאת, אין אופציה. רק אם אתה לא קיים, אף אחד לא אומר לך שום דבר. וכולם חושבים עליך, ואף אחד לא מתלונן עליך, אתה מבין? אבל אם אתה קיים, אז תמיד אתה מציק למישהו, כי אתה קיים. אז זה מציק לבן אדם. תשובה, זה שמישהו לא רוצה לדבר איתך, זה מעיד על זה שיש לך אופי שלישי, יש לי... אם הוא היה לך כזר, למה מישהו קיים ואתה מפריע לי? כי הוא לוקח לך מקום, הוא לוקח לך מקום, הוא לוקח לך חמצן, הוא לוקח לך משאבים, הוא לוקח לך תשומת לב. או שהוא לא לדבר כלום. בעיקרון, כל דבר שקיים מציג לך, גם זה שיש שולחן, גם מציג לך, הכל מציג. יש עוד מישהו חוץ ממך, מה, זה לא מציג לך? אין לך מספיק אגו? מה? למה שומע פה? ועשיתי רק אני לבד. מה פתאום עוד מישהו פה נכנס לי למרחב, לטריטוריה? אתה אלוהים, אומר אין לו בלבדי, פתאום עוד מישהו, איך הופיע פה?